בוקר טוב. בוקר טוב לכולם, ואני שמחה לראות, הפעם יש גם גברים בקהל, ואני שמחה על זה. תנו לי קודם באמת לברך את ויצו על כינוס יום עיון חשוב כזה, אבל לפני זה על קיום המחקר עצמו. כמי שהגיע מהשטח, כמי שעבדה שנים רבות בנושא של אלימות נגד נשים, אני יודעת את החשיבות של לטפל בגברים אלימים ולקיים את השיח הזה מלכתחילה. והתובנות העמוקות שאני בטוחה שתשמעו עליהם בהמשך היום ושכבר קראתי, הם מאוד חשובים לנו בהמשך המאבק הזה נגד אלימות נגד נשים. היום ה-25 לנובמבר, היום הבינלאומי למאבק באלימות נגד נשים. חוץ מזה שביום הזה יש הרבה כנסים ויש הפגנות ויש פעילות מאוד אינטנסיבית נגד אלימות נגד נשים, אני חושבת שהייחודי ביום הזה הוא שאנחנו מפנות את אור הזרקורים ולפחות מנסות שסדר יומה של המדינה, שסדר יומה של החברה הישראלית יתמקד באופן מיוחד בנושא של אלימות נגד נשים. אבל אם היה קצת צדק בעולם הזה, אני חושבת כל יום, לאורך כל השנה, אמור להיות יום של מאבק אמיתי, אינטנסיבי, נגד האלימות נגד נשים. ואכן, לקבוצה מאיתנו, לארגוני הנשים ולהרבה מהנשים האמיצות, זה אכן ככה. יום, יום, זה יום מאבק נגד האלימות נגד נשים. אני יודעת שבוועדה לקידום מעמד האישה, כשנכנסתי לתפקיד, חשבתי שאני בורחת לפוליטיקה מהנושאים שעסקתי בהם מעל לי 25 שנים. אבל אחר כך הבנתי שהכוח האמיתי הוא לקחת את הנושאים שעבדתי עליהם 25 שנים כדי להפוך אותם לפוליטיקה של היום-יום של הוועדה. ואכן, בוועדה אנחנו עובדות די הרבה על הנושא של אלימות נגד נשים. אני יודעת שגם כן השבוע, בשבוע שעבר, היה לנו שבוע מאוד קשה. מאוד קשה לא רק בגלל הנתונים שקיבלנו אותם על האלימות שסובלות מהן, שסובלת מהן הנשים. על העובדה ש20 נשים כבר נרצחו במדינת ישראל מתחילת השנה. על העובדה ש50% מהנשים האלה, כלומר 10 נשים, הן נשים ערביות. ולמחרת התבשרנו את הבשורה המרה שהתווספה עוד אישה ערבייה בדואית מהנגב, נרצחה בדיוק באותו ערב שנפלה הצעתי, הצעת ועדת חקירה פרלמנטרית לכשלים בטיפול בנשים וברצח נשים. בדיוק באותו ערב. באותו ערב נרצחה עוד אישה. כמובן, היא לא נרצחה בגלל שנכשלה ההצעה שהגשתי. אבל זה היה כמין צחוק מר של הגורל בפנים שלנו. שהנה, נשים ממשיכות להירצח. ומה אתן עושות עם זה? איך אנחנו נוכל באמת להגן על הנשים שנמצאות אי שם ושקוראות לעזרה? 50% מהנשים הנרצחות במדינת ישראל כבר הגישו תלונה או יותר בעבר למשטרת ישראל. ו-60% מהנשים הנרצחות גם הגישו תלונות ומוכרות לרווחה. כלומר, אנחנו לא שותקות יותר. אנחנו כן מרימות קול. אנחנו יוצאות
ומתלוננות וקוראות לעזרה, ובכל זאת נרצחות. וזה מחייב בדיקה לעומק. למה המערכות הרשמיות נכשלות בלהגן עלינו? אנחנו לא באות כדי לערוף ראשים. אנחנו באות לשאול את השאלות הנוקבות. למה אנחנו ממשיכות להירצח? למה אנחנו ממשיכות להיות מוטרדות מינית? למה התקדמות שלנו בעבודה בסכנה? כי אנחנו מוטרדות במקום העבודה ומופעל נגדנו טרור יום יום. אני חושבת שזאת אחריות חברתית ממדרגה ראשונה, אבל היא גם אחריות ממסדית. היא אחריות של המדינה להגן על האזרחיות שלה. אנחנו רוצות שהממשלה תהיה עריבה לביטחוננו, לביטחוננו האישי. ואני לא רוצה לא להיכנס להתנגחויות, אבל אני חושבת שהגיע הזמן שהממשלה תשים אותנו בראש סולם מעייניה, ושיבינו בממשלה שהם יכולים להתקוטט על כל דבר, שהם יכולים לשחק פוליטיקה בכל דבר, אבל לא בחיים שלנו. אף אחד לא יעשה מאבקי כוחות, לא בין השר הזה, לא בין השר הזה, לא בין השרה הזו או השרה הזו, כי אלה החיים שלנו, ואנחנו דורשות לחיות בשלום, בביטחון. אנחנו בוועדה נמשיך לעבוד, ואני מבטיחה לכם את החקירה על הכשל בלהגן על נשים נמצאות בסיכון גבוה, אני אעשה. אני אעשה במסגרת הוועדה. אנחנו נקדם עוד חוקים. חוק האזיקונים מתקדם. בשבוע הבא נקיים דיון בוועדה על חוק המאפשר חשיפת נפגעות תקיפה מינית מעצמן מרצונם, ואנחנו נמשיך את העשייה. אתם תמשיכו להיות איתנו, ואני חושבת שהגיע הזמן שנצא גם מהעולמות, ולפעמים גם נפגין כוח ברחוב. תודה לכם. יש פה צילומים מקופות בכל הרשתות של קבוצת אלון, AMPM, מגה, נאמן, ורדינון, אלונית, בכל הרשתות האלה הקמפיין הזה התקיים במקביל, והכותרת לא הייתה שמות הארגונים החברתיים, אלא דווקא המטרה החברתית. וכמובן שהמוכרנים, המוכרניות, כולם כבר ידעו במה מדובר, כי עשינו להם הסברה מקדימה. היה גם מיני סייט לקמפיין, הרבה מאוד אנשים חושבים שכשהם תורמים בקופה, הכסף הולך או לחברה או למכונית של מנכ״ל העמותה, הם כבר לא מאמינים שזה מגיע למטרה החברתית, אז עשינו מיני סייט, ובמיני סייט הראינו בדיוק, עשינו סרטוני וידאו, לאן הולך הכסף, לאן ילך הכסף שאתם תורמים. יש פה סרטון, אני אראה אותו בזריזות, של... בואו ננסה.